ירושלים, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את הבית הזה, את בעלי הבית הזה, את בעלי האכסניה. יברך את המשפחה, יקרה משפחת פרץ. את האבא, האלמן, ואת הילדים שכבר אימא לא איתנו. שכל השיעור הזה יהיה לנשמת האימא, האישה, החמה. זאת שלכל אחד ואחד מכאן היא משהו חשוב בחיים. כל השיעור הזה הוא מוקדש ללא נשמת לינדה בת דניס. רוח השם, תן לכם גן עדן בעזרת השם. נשמתה תהיה צרועה בצרור החיים. גן עדן עליון. אני התבקשתי ככה על ידי הילד, הבן, המשפחה, להכין שיעור שמתאים למי שכבר לא איתנו. ואני מסתכל על מה אבא שלך השאיר, על מה אמא שלך השאירה. אני תמיד, בהזכרות שאני הולך, תמיד בסוכות אבלים, אני תמיד אומר להם, מה זוכרים עכשיו מאלה שהלכו? מה אנחנו זוכרים מהם? את מי זה מעניין? איזה בית היא בנתה. אתה יודע מה מעניין? איזה בית היא השאירה. לא את העיצוב של הבית, לא את הגודל, את האנשים שחיו בבית שלה. וזה בעצם מה שאומר קהלת, זין א', אומר שלמה המלך בחוכמתו, טוב שם, משמן טוב, ויום המוות, מיום יוולדו. ישבתי על השיעור הזה הרבה, מודה, ישבתי עליו, עיינתי בו הרבה. הבאתי פה הרבה גמרות, הבאתי פה הרבה מדרשים, מדרש קהלת, קהלת רבה. גמרות שקשורות בשם טוב, גמרות שקשורות ביום אב ויום, אני לא יודע אם נספיק הכל. אבל בשיעור שאני רוצה, שכולנו פה מקדישים אותו לאמא, לאישה, אני רוצה להגיד לך אבי לפני שאני מתחיל. אתה יודע, אני פעם שמעתי משהו והיה לי קשה להבין. אחר כך שהבנתי, הבנתי כמה משמעות יש לדבר שנקרא קידוש השם. אתה יודע, ראש הממשלה התוודע שאשתו אוהבת לראות את התוכנית MKR, המטבח המנצח. והם עוקבים אחרי התוכנית בארץ ובחול. הרבה אנשים מודים שהם אוהבים לראות את התוכנית הזו. אף פעם לא ראיתי. יודע, יום אחד אני מתעורר ואני שומע שאבי פרץ, איש אוהב אותי, אני אוהב אותו. מזמין את השיעורים שלי, אני מגיע אליו תמיד, אני חושב שאחד הדרשות החזקות בתורה היא הדרשה האחרונה אצלך בבית על אמונה וביטחון ואהבת השם שהייתה לשלמה המלך, היא באמת הייתה מתאימה גם לתקופת הזמן שאנחנו כולנו עכשיו עוברים, אחרי שאיבדנו פה אימא. ואז אומרת, תראה אבי פרץ מה עשה. תראה לו מה. הוא אומר, הוא היה חלק מהתוכנית והוא זכה בגמר. ואז הראו לי את תמונת התמונות. הראו לי את התמונה המנצחת. וזה אותך, מרים את הראש, שם את היד על הפנים, בצורת שין, וקורא קריאת שמע ישראל. רוצה להגיד לך, הרבה פעמים בחיים שלי התרגשתי. אתה יודע, וזה מתקשר לאיזה משפט שלמדתי שהייתי צעיר, והיה לי קשה, לא הבנתי, מה זוכה אדם שמקדש שם שמיים? אומרת הגמרא, מקדש שם שמיים ברבים. מלשון מקדש שם שמיים ברבים. אל תשנה שום מילה. אל תנסה לפרש. רק תשמע לה. המקדש שם שמיים ברבים. אומרת, תראה מה כתוב שם, שם. המקדש שם. לא את שמו. שם שמיים ברבים. השיעור היום יהיה טוב שם, מי שמן טוב. על שם אבא שלך אהרון, שיחיה עד 120, ועל שם אמא שלך שכבר לא כאן. אבל אני רק רוצה להגיד לך לגבי השם, המקדש שם שמיים ברבים. כשאתה משאיר לעצמך שם טוב, זה טוב. רק אלוקים יודע כמה באמת טוב היית. אבל כשאתה מקדש שם שמיים ברבים, אתה בעצם מגדיל את מי שבסוף אתה פוגש אותו ביום שאתה נפטר ועוזב את העולם הזה. כשאתה עוזב את העולם, כולם זוכרים לך את הדברים הטובים שלך.
זה המטרה, טוב שם, שמן טוב. אבל את הדברים הרעים שלך, אף אחד לא יודע, רק הקדוש ברוך הוא, בנסתרים יראה השם. אומר הקדוש ברוך הוא, את השם טוב השארת לעצמך, אבל יש שם טוב שעושים לא לך, שהוא המקדש שם שמיים ברבים. היה שווה לך לחיות כל החיים, אבי פרץ, כדי להגיע לאיזו תוכנית שהגעת אליה, וקראת קריאת שמה. וקידשת שם שמיים ברבים. ועל זה אומרת הגמרא, על זה כותב הזוהר החדש והזוהר הקדוש, ומביא הביאור מתוק מדבש רבי דניאל פריש. היה שווה לאדם לחיות כל ימי חייו, כדי פעם אחת לקדש שם שמיים ברבים. ואתה קידשת שם שמיים. אתה יודע, יש איזה בחור באילת, הוא היה באיזה תוכנית שנקרא לרדת בגדול או הסתרדות, והוא מספר לי, הייתי אצלו בבית, ישבתי אצלו בבית, אכלתי ארוחת צהריים, אני גם עכשיו בקרוב בעזרת השם ירצה השם באילת, גם שם סעודה, איש מאוד מוכר, מתעסק ברכבים, איש מאוד, אני ככה, באמת, איש שקל להתאהב בו, משהו אני חושב, כהן משהו, ליאור כהן אולי משהו, אם אני לא טועה. הוא ואשתו היו ביחד באיזו תוכנית, והוא אומר שבהפקה אמרו לו, אין זמן עכשיו לתפילות. אני אמר להם, אני לא עושה מנחה, אני לא ממשיך. קודם כל, מנחה. אומר, והיו קטעים בשידור שאמרתי להם, אני לא מוכן את זה לגוע ובזה לעשות, זה אני לא מוכן. אני יש השם מעליי. הוא אומר, 200 פעם אימו עליי שעיפו אותי מהתוכנית. אמרתי, תעיפו אותי. אבל הקו האדום שלי זה הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, כמה פעמים בתוכנית קידשתי שם שמיים, הרב, יש, תראו, מה זה יש? יש שחקן כדורגל, איתי שכטר. הוא באמצע, אחרי שהביא גול, הצע רגע, הוציא מהגרב כיפה, שם על הראש וקרא קריאת שמה. אתה יודע כמה אנשים התחזקו מזה? זה כמה אנשים אמרו, וואי, איתי שכטר שם גול. בשיא, ברגע השיא שכל אחד, הגאוותן, איך אמרו לי, הסמל של רונלדו זה, אני, רק אני מסוגל. וזה, אחרי שהוא שם גול, הוא לא אומר אני. הוא אומר, הגול הזה, וכל מה שעכשיו עשיתי, אני מוציא כיפה, אני שם, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אומרת התורה, היה שווה לך כל החיים. לחיות 70 שנה, 80 שנה, כדי לקדש שם שמיים ברבים, להגדיל את שמו יתברך. אתה קורא קדיש. אמא שלך נפטרה. הדבר הכי יקר לך בעולם, אני יודע, אני ראיתי בשיעור הקודם, אנשים ישבו כמו היום ככה, בטל ככה, צד שמאל שלי בספה, ואנחנו ישבנו ככה ממול ככה, השכנים והקרובים, וראיתי על הפנים שלך את הילד הטוב שבך, את הגבר הטוב שבך, שאבא ואמא זה אלוהים שלך. אתה עכשיו איבדת את החלקת, אתה איבדת עם האדמה, אתה איבדת את השליש מהשותפים שלך. זה שלוש שותפים לאדם. ואתה לא אומר יום, יומיים, שנה שלמה, לא פעם, פעמיים. אתה אומר את זה בקצב, תדיר כל יום, כל היום. אתה לא אומר אמא ואמא והשתבח האמא ואיזה טוב הייתה אמא. אתה אומר, התגדל והתקדש שמי רבה. אמא שלך נפטרה, מה הקשר להגדיל את השם? אז זהו, הקדוש אומר, אם היינו רק מבינים כמה יהודים אנחנו, כמה להתעורר צריך רק מתגדל והתקדש שמי רבה. מי קורא קדיש? אדם שאיבד, אתה קרוב אליו. הוא קורא קדיש. מה זה קדיש? מגדיל ומקדש את שם השם ברבים. יתגדל ויתקדש שמי רבה. אתה אומר, שיגדל ויתקדש השם של הקדוש ברוך הוא בעולם. עכשיו קברת את האמא. אנשים קוברים בן. אומר הקדוש ברוך הוא, זה קבר את מתו. זה קבר את קרוביו ומקדש את שמי ברבים. הוא אומר שאני גדול, ואני קדוש, ואני אדיר, ואני הכי הכי, ורק אני, ואני. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מגדיל אותי? למרות הכאב שלך? אתה מקדש אותי? אתה מקדש את השם שלי? אתה במקום הכי נמוך, הכי כואב. אתה בסופו של דבר קם ואומר, קדיש, התגדל והתקדש שמי רבה. אומר, השכר שיש לך לאמירת קדיש, זה שכר פי אלף אלפים, מיליונים על מיליונים, של אדם שאומר אמן, הוא אומר כל דבר שקשור בדברי תורה. עשיתי פעם את החשבון הזה באיזה שיעור.
על שיעור שנתתי באמירת קדיש, פעם הקונה זה היה ברמלה לפני כמה שנים. צריך לחזור אליו, לשדרג אותו. בעזרת השם נעשה את זה, נעשה את זה. אז מה החידוש? רבי אהרון, מה החידוש? גם חילוני אומר התגדלת גדל שמי רבה. כופר, אתאיסט, אומר לך התגדלת גדל שמי רבה. אומר תראה, אומר כן, אפילו אתאיסט מגדיל את שמי. אבל מה החידוש? שבעצם אומר התגדל והתקדש שמי רבה, כי הוא מחויב לזה, איפשהו יהודי, תראה כל יהודי. הוא מרגיש חיוב להגיד קדיש, הוא איפשהו מרגיש בוינה, זה ככה כולם עושים. למה? אומר הזוהר, תראה יהודי הכי רחוק, אפילו הכי רחוק אומר קדיש. כי הוא יודע שמי שלקח את הנפטר, את מי שנפטר לו, זה מי שבסוף לוקח גם אותנו, זה אבא שבשמיים. אז מה עשה אבי פרץ בתוכנית? הוא עשה יותר גדול מלהגיד קדיש. כי להגיד קדיש, גם רחוק אומר כי הוא מחויב. אבל בטוב שלך, לא כולם זוכרים מי איתי ואיתך. הרחמן הוא! הרחמן הוא! למה הוא? תגיד הרחמן בלי הוא. הרחמן, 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 פרנסנו, ירפאנו, הרחמן, למה הוא? אומר הקדוש ברוך הוא, אדם שסבר ומצליח, הוא שוכח שהכל ממני. את ההוא הוא שוכח. לכן שאתה כל כך סבר ואתה חייב בברכת המזון, שאתה מתחיל לשבח ולבקש ולהלל ולזה, אל תשכח שהכל הוא, הכל אני. הרחמן הוא, אל תשכח שאתה סבר בזכותי. אל תשכח שזה הוא, לא אתה. זה לא הוא, זה הוא. אומר הקדוש ברוך הוא, עם קדיש גדול, המקדש שם שמיים, מתי שהוא מצליח, גדול מכל הקדישים. כי עכשיו אתה הצלחת, ואתה יודע בזכות מי הצלחת. אני רוצה לך שאלה שהייתה חשובה לי. באותו רגע שזכית, אני לא יודע איך זה נראה אותו רגע, מה הרגשת? האמת זה תחושה, אני יכול להגיד לך זה רגע של דקה או שניים, שזה דקה שאתה באמת מרגיש חיבור לקדוש ברוך הוא. אני באופן אישי זה חיבור לקדוש ברוך הוא. אתה מרגיש שהקדוש ברוך הוא איתך ועזר לך להצליח, אז אני חושב שזה הדבר המינימלי ביותר זה לעשות שמה ישראל. הלוואי והייתי יכול לעשות הרבה יותר, אבל שמה ישראל זה... ואיך ההרגשה הזו שעכשיו כל המצדמות על אבי פרץ, הוא הזוכה, הוא בעצם זה הוא, ואבי מכוון את הכל להוא שבשמיים. לא, אני רק השליח, אני תמיד אומר שנים, אני עובד במטבחים, אני מבשל, ברוך השם, זכיתי רק עם קהל... שלכם, תאמין לי. כל הדרך תפחתי, הרגשתי כמו שמרים, תפחתי כל הדרך הביתה בפעם האחרונה. אז אני תמיד אומר, אני רק השליח של הקדוש ברוך הוא. הנה אבא שלי יכול להעיד, שנים אני לומד ובחול, לא רק בישראל. אני רק השליח של הקדוש ברוך הוא, זכות הרבים שיהנו ממטעמים, אני רק השליח. הקדוש ברוך הוא שם את התבלין הנוסף, זה הנשמה שלנו באוכל. זה מה שחינכו אותנו מגיל קטן. אבא שלי גם הישב, תמיד אמר לנו, שאתה מבשל, תבלין הנוסף זה להגיד תודה לקדוש ברוך הוא שנצליח, שיהיה טעים לאנשים. אז גם שזכינו בתחרות, המינימום זה באמת לעשות שמה ישראל. שתבח שמו לעד. כן, רבי אהרון, מה המותק? אני קצת מתרגש. אבי, יש בו את הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא. והכרת הטוב של אבי, אני ירדתי לנהוג את אשתי. ושהיא הייתה פה בוססת, אמרתי, היה קשה לי לקבור אותה. זה באמת, איך קברת את אבא שלך? אם קברת את אבא שלך, אתה תגיד לקבור את אשתך. ואני לא צריך כלום בדרך מהגבורה. ואני ירדתי, קברתי אותה. והוא היה איתי, הוא עזר לי בכל הגבורה. ושאלים לי מהגבורה, אני אומר את זה בקולי להתרגשות. אבי, איזה מזמור קרה? מזמור לתודה, מזמור לתודה. אני מצרמוג את המילים. בלוויה עצמה. על הכל צריך להודות לקדוש ברוך הוא. גם שאלתי שולחן היום, אמר לי, אבא, זה לא מובן מאליו. כל הדברים האלה, צריך להגיד תודה רבה. הכרת הטוב יש בילד הזה, מישהו אחר. אני גאה בך, אבי. אני גאה בך, אני... תודה רבה. אתה יודע שאמרו לי שהחמאת זכות שהיה לי חלק בזכות של השיעורים, באהבת השם, בהכרת הטוב, בשיעורים שאתה עוקב אחריהם. וברוך השם, אני כל כך שמח שחלקי קטן, הכי קטן אני חושב, אבל אני שמח שבקידוש השם שקידשת היה לי חלק קטן בזה. אני רוצה להגיד לך שאני כבר שנים שומע את השיעורים שלך ומתחזק מהם, ובאמת מי ששומע ומקשיב, לא רק לשמוע, יש הבדל בין לשמוע ללהקשיב, זה הבדל מודק, אבל חשוב להקשיב לשיעורים ולהבין שכל מה שאתה אומר זה אמת וקדוש, וגם אם הגעת למעמד כזה בטלוויזיה מול כל האנשים ששמה, הדבר הכי חשוב
זה לקדש שם שמיים ברבים, וזה אני יכול להגיד לך שבזכות הרב היה לי המון אומץ וביטחון, דווקא שם לעשות את הדברים האלה. שימחת אותי. שתהיה בריא, אתה מחזק אותנו, אין לך מושג כמה אני אשתי פה ידע, יכול להגיד לך, אני מבשל לאירוע ואני שומע שיעורי תורה, בלי שיעור תורה של הרב אני לא מבשל. הנה תשאל את אשתי עדה, זה לא... די, אני נבוך, אני מרגיש עכשיו שאני חלק ממה שאנשים אוכלים. ברוך השם שלא רק אוכלים, גם אוכלים אותי, השתבח שם עולם. בסדר, בסדר, מקווה שטעים להם. אני בטוח שטעים להם. מה אני אגיד לך, תשמע, זה משמח אותי, אתה יודע... אתה יודע, לחשוב שמגדולי גדולי גדולי האומה, כולל... ציבור רחב בארץ שעוקב אחרי התוכנית, במיוחד הראשים שבראשים, הבנתי שחברי כנסת וכולם ממש, ראש הממשלה ואשתו עוקבים אחרי התוכנית, ולראות שהוא והם מסתכלים ורואים אותך, הם לא מכירים אותך. הם יודעים מה אבי פרץ. הם לא יודעים מי הדמות שאני מכיר את הלב הטוב והרחמן ואוהב תורה. אתה לא יכול לבטא את זה, הרי אין לך את ההזדמנות, אולי יש, אני לא יודע, אבל אתה באותו רגע, מה אתה יכול, באותו רגע אתה פשוט עוצר, עוצר, אומר רגע, עצור, אבא, תודה. וכולם צופים ואומרים, בואי נה, הוא ניצח, תגיד, אתה יודע, כל אחד נצח. יראו לי פעם, אני ראיתי, שהייתי צעיר, הייתי מאוד אוהב לראות כדורגל. וזלטן איברהימוביץ' עשו עליו תוכנית שהוא אמר, My name is Zlatan, Ibrahimovich, I'm in the, אני המלך, אני האלוהים, אני משהו, לא יודע, כאילו הוא כזה גאוותן שהוא כאילו, אתה יודע, אחרי הגול הוא עושה כזה ככה, כאילו אני, אין פה אף אחד, זה רק אני. וגם אתה יכולת להיות כזה, להגיד, זה אני, זה הידיים שלי, אבל אתה יודע שהידיים שלך, המוח שלך, הלב שלך, כל האיברים שלך, תוארת לכולם שזה לא אתה. זה השם אלוקנו, השם אחד. יושבת איתנו, גם אחות שלנו, עדנו. נאום של הרגע מבריא עליה. אז כמו שכבוד הרב, מותר לי לראות לך משהו? בטח, מה זה? אתה התחלת את השיעור, כבוד הרב, אתה רוח קודש בך, כבוד הרב. איזה רוח. זה לא מקרה. הרוח היחידה שיש לי זה הפרצים שהייתה איבדי. אתה אמרת, זה אמא האדמה. אז זה המצבה שהיא בחרה לאמא שלה. מצב האדמה, היא אמרה את המילה אדמה, אז זה לא מקרה שאתה אמרת את המילה אדמה, אז היא בחרה את זה. אני יכול להקריא את מה שכתוב על המצבה? כי אנחנו ממש עכשיו, אנחנו ממש עכשיו כאילו הולכים לדבר על זה בהמשך של השיעור, על הקבר כתוב אשת חיל מי ימצא. אתה יודע, על המצבה אסור לשקר. אוי ואבוי אם כותבים למצבה את מה שלא היה אדם. כמו בהספד אסור לשקר, אסור להספיד אדם. הגמרא אומרת כל המספיד אדם ומשקר עליו, חס ושלום הוא עוון, גדול עוון הוא מנשוא. אסור להגיד על אדם שהיה רוצח, להגיד עליו היה מחיי מתים, הוא היה קובר חיים. אסור, צריך להגיד את האמת. אנחנו פה קוראים את האמת על אמא. אשת חיל מי ימצא? ולקרוא את ה... אם אני לא טועה, שבע מילים שיש פה. אני אגדיל טיפה, כן, אני נוגע בטלפון, בסדר? אני נוגע בטלפון, כאילו. לא, חס שלום, אז אני לא, אני מגדיל, זה בסדר? יהיה קדוש עכשיו. לא, לא, חס שלום, פשוט אני לא רוצה חס שלום מצייר. אם הוא רואה שמכניסים ספר תורה, אתם אומרים לנו מטפחת, כבוד הרב. ברגע שמטפחת נוגעת לספר תורה, היא יותר קדושה גם במטפחת. אז דע לך. ברגע שכבוד הרב נגע וידע בטלפון, קדושה עלינו. אז בזכות המצבה שלי אפשר ללמוד הלכה. אם אני מראה לך משהו, תדעו הלכה. זו הלכה בשולחן ערוך. הראית לי עכשיו משהו. אתה מראה לי. אתה אמור להראות לי משהו מסוים. תחשוב שעכשיו הראית לי אלבום תמונות, הראית לי, הוצאת לי תמונה. זה בדיוק מה שעכשיו עשתה, הראית לי תמונה. אסור לי להלכה לדפדף לראות את התמונה שבאלבום. אסור לי לראות. זה חטטנות. זה יותר גרוע מ... לא רוצה לי, זה לא שיעור שלנו, אני לא רוצה להיכנס לזה, אני... הראית לי עכשיו תמונה. והראית לי אותה כמו שהיא. להלכה אסור לי לגעת בה. למה? אם חס שלום, אני נגעתי והעברתי נגיד, ועכשיו עברה תמונה אחרת שהיא אישית שלך. זה איפשהו, זה חטטנות וזה אסור. אדם שמחטט, זה דבר שזה אבון, זה... אדם שמחטט במה שלא שייך לו, ואוהב לבדוק ולדבר על מה שלא שלו, ומחטט במה שלא שייך לו ולא שלו, דעו לכם שיש לו את הדברה העשירית שמסיימת את אחד מעשר הדברות, לא תחמוד. הוא תמיד אוהב לראות מה שלא שייך לו, והוא מסתכל מה שלא שייך לו, זה אסור. זה אבון גדול. אז אני פה הגדלתי ברשותך, כי אני לא, אני רוצה, אני בסדר? טוב. אני רוצה לשאול שאלה אחת.
טוהר מידותייך, צניעותך, תראו, אני רוצה רגע לעצור שנייה, חשוב לי. טוהר מידותייך, טוהר מידותייך, מה זה? זה ספה? זה מצלמה? זה קירות? זה אף? זה לא גשמי. טוהר מידותייך, אומר המהרש"א הקדוש, טוהר המידות מהו? מידותיו של האדם. מידותיו של האדם מהם? אומר המהרש"א לגמרא, אומר מידותיו של האדם מתוך נפשו של האדם בא. ונפשו של האדם מהי? רוחניותו של האדם. ורוחניותו מהי? מנשמתו של האדם. ונשמתו מהי? נשמת אלוקים היא. זאת אומרת שאתה כותב על המצבה של אמא שהבת ואתם פה כותבים על אמא תואר מידותייך, זאת אומרת שהשיעור שהכנו פה אולי לא נספיק להגיד אפילו רבע ממנו, אבל כמה נכון שהכנו אותו למען אמא, שהיה לה תואר במידות, שהיו לה מידות טהורות. מי היום יש לו מידות טהורות? מעט אנשים לצערי. היום כל מי שעושה עושה מאינטרס, כל מי שעושה עושה בשביל לקבל תודה, כל מי שעושה עושה כי יש לו מזה איזה רווח. היום כשאדם משתנה הוא משתנה כי הוא מבין שהוא אוהב, אבל אם אני לא אשתנה אני אשלם. מי עושה את זה מזה שאומר אני רוצה להיות כזה, אני רוצה להיות טוב, אני רוצה להיות טהור, אני רוצה לתקן. איך אומר המסילת ישרים? האדם נולד לעולם ונברא לבוא לעולם, ואומרים את זה לפני המסילת ישרים בכל הספרים, וככה כותב הרמב״ם הקדוש, שכל מטרת ביאתו של האדם בעולם, ואמר את זה מהאחרונים, אמר את זה הרב ניסים יגן באחד הדרשות, אמר שכל ביאתו של אדם לעולם היא בשביל לתאר ולתקן את מידותיו. ופה רואים כתוב תואר מידותייך, צניעותך והענווה שבך, ענוותך. אנשים לא יודעים מה זה ענוותך. אנשים לא מבינים ענווה מהי. בחילה שאני אומר את זה. הענווה שהחדיר הקדוש ברוך הוא בעולם, סליחה שאני אומר, יצרה גנב אותה לכולם. יצרה לקח אותה בסיבוב היומי בעל ענווה. אני אומר לכם את האמת, לא חס שלום, אני עובד על המידות שלי יום יום, אני נראה לי שאני צריך עוד 400 שנה לעבוד עליהם, ואני אומר לכם את האמת. מי מבין את המילה? מי יודע מה זה הענווה? אומר אורחות צדיקים, אומר, אני מתחיל בשער הגאווה, אחר כך עובר לענווה, למה? סור מרע עשה טוב. אם אתה תעמוד על ענווה ויש בך גאווה, אתה כל החיים תהיה גאוותן, איזה ענווה? מי היה יודע מה זה צניעות? ואתה רואה, כתוב צניעותך. צניעות של אישה. צניעות זה רק בלבוש, צניעות זה בדיבור, במחשבה. יאירו דרכנו לעד. אתה רואה, תואר מידות, צניעות וענווה. זה מה שיאיר את הדרך שלכם לנצח. אני רוצה להגיד לכם, לא צריך יותר מזה שום דבר. שום פרוג'קטור לא יאיר דרך, זה הפרוג'קטור הכי גדול. תואר המידות זה שלמות. ענווה, צניעות, הלוואי יהיה לנו אחד משלושתם. זכיתם שהייתה לך אימא עם שלושתם ביחד. תעבירו את זה לאבא. זכיתם. משפחת פרץ, טוב שם משמן טוב, אומר קהלת זין א'. כך אומר שלמה המלך בחוכמתו. טוב שם משמן טוב. ויום המוות, מיום יוולדו. רגע לפני שאני ממשיך, אני רוצה רגע לסיים את מה שהתחלנו פה בחצי הראשון של השיעור שלנו, שכבר העברנו אותו בכזה אהבה וכזו פשטות, בכזה תואר. שאתה קידשת שם שמיים, אבי. עליך נאמר, מקדש שם שמיים ברבים. הגדלת את שמו של השם, לא הרבה עשו כמוך. אבל אשריך שלחת בדרך אברהם אבינו, שקידש שם השם, ומשה קידש שם השם, ודוד קידש שם השם, ופנחס קידש שם השם. הם היו פנאטים, הם היו קיצוניים. משה שיבר את הלוחות. לא יפה לשבור. תורה אתה זורק על הראש שלהם. אברהם שובר לאבא שלו את כל האייפונים והמסכים. לא יפה, אברהם. פנחס? מה, לא יכול לדבר עם זמרי? לשים אותו על חנית ולהוציא אותו החוצה? יש שם כמה סודות, למה אדם לא נזל ואיך הקריש ולא, אנחנו לא... ודוד המלך, מה, אתה רואה מיליון חייל שותקים לגוליאת, מה, אתה לא יכול גם אתה להגיד איזה מילה לגוליאת? אז הוא מקלל את השם, אז מה, אז הוא עושה דברים מעשים שנגד התורה.
אז הוא עושה נגד התורה. מה אתה כזה פנאט? מה אתה לוקח אבן שם לו בראש? אומר דוד, הוא יודע, אומר דוד, מה שווה לי כל העולם הזה? אני אשמע חרפתו של השם ואשתוק? אני אראה ביזיון תלמידי חכמים ואני אשתוק? אני אראה את אבא שלי עושה שטויות ואני אשתוק? אני אראה את העם כפוי טובה, לא כמוך עם הכרת הטוב. עושה עגל אחרי שטעם את טעם השם, אתה... בואי נע, העם הזה, העם הזה קיבל 40 שנה מן במדבר. העם הזה, העם הזה ראה את הניסים הגלויים, ראה את השם מני ענק. לא עבר כמה רגעים, אתה ישר, אתה מקשיב ליצאת רשעים, אתה עושה עגל? אומר משה רבנו, מה עשה משה רבנו? שיבר את הלוחות, תורת משה שיברתי. מה, משה, מה איתך? מה יש לך? שתוק, תהיה... אתה משה. אתה תשבר את הלוחות, אתה יודע מה שבר את הלוחות? אין יותר לוחות. בלוחות האלה כתוב תורת משה. מחר אני אתן את זה לתורת יהושע או תורת יצחק. תורת משה! ואתה שובר אותה! אתה פנאט, אתה קיצוני, מה אתה אומר קריאת שמע בתוכנית עברות 12? מה אתה משוגע? מה אתה כזה פנאט? מה אתה? עזוב עכשיו, שים את אלוהים בצד. אומר משה, גיא, אם השם שלי לא הוזכר בתורה, לפחות דבר אחד. לא שתקתי על הדבר האיום ונורא, על כפיות טובה שלהם לקדוש ברוך הוא, לא שתקתי. אז לא יוזכר שמי בתורה. אז זו לא תהיה תורת משה, זו תהיה תורת שלומי. אבל אני אראה נגד השם, אני אראה, אני אדבר עם השם ואני אכזב את השם. אני הכרת הטוב יש לי, אני כמו אבי, אני... יבוא יום, יהיה אבי פרץ. שהוא יזכה, הוא יבין, הוא יגיד, אבא, אני זכיתי בזכותך. אתה מהתורה שלי. אתה יכול להיות בטוח שאתה מהתורה שלי. אתה הגדל את השם שמיים, תזכור את זה. אומרת הגמרא בבמות את זין. אמר לו רבי דוסא בן ארקינס לרבי עקיבא. אתה הוא עקיבא בן יוסף? אתה הוא שדמך, ששמך הולך מסוף העולם ועד סופו? אתה זה אתה? אתה השם שלך, זה לא השם שלך, זה היה כמו דונלד טראמפ אמר איזה משהו, אז בכל העולם שומעים אמר דונלד טראמפ. יש קורונה, היא הדביקה את כל העולם, ממטוס למטוס, ממקום למקום. כולם יודעים שיש COVID-19? יש אחד פה ילד שלא יודע שיש קורונה? כולם יודעים. איך זה עבר מפה לאוזן מהמכשירים? פעם לא היה מכשירים, רבי אהרון, לא היה את המכשירים האלה. פעם הכל היה מפה לאוזן. אומרת הגמרא בבמות את זין, אמר לו רבי דוסא בן ארקינס לרבי עקיבא. אתה הוא עקיבא בן יוסף ששמך הולך מסוף העולם ועד סופו? כולם יודעים שיש אותך? אם כולם יודעים שיש אותך, אני רוצה להגיד לך, שב. בני, שב. ירבו כמותך בישראל. שב. דע לך את הפסוק הזה, את המשפט הזה? אם היינו רק יושבים עליו כמה ימים, היינו מבינים שכל התורה נמצאת פה. אומר לו, אם שמך הולך מסוף העולם ועד סופו, שב בני, שב. ירבו כמותך בישראל. ואני רוצה להגיד לכם משהו. אבי, אל מי פעם שמע את המשפט ירבו כמותך? על איזה אנשים שמעת ירבו כמותך? רבי אהרון, על מי אומרים ירבו כמותך? אתה יכול להגיד לי שאני ידע, אני לא בקיא כל כך גדול בתורת המרובים. על מי אומרים ירבו כמותך, אברהם? על מי אומרים ירבו כמותך? על מי אומרים? אני יש לי שאלה. אדם בוגד. בגד באשתו. אישה שבגדה בבעלה. אדם שמוכר סמים. אדם שנפל לאלכוהול, נרקומן, מסומם, מחור. אישה שהיא לא צנועה, מחליפה גברים כמו המילה גבר, גברים, גרביים. ככה היא מחליפה אותם. אדם שהוא מלווה בריבית, אדם שהוא לוקח פרוטקשנים, אדם שעושה רע על העולם, האם אומרים עליו ירבו כמותך? מה אומרים? ימעטו כמוך. מה עליו אומרים? שם רשעים ירכב עליו. אחרי שנפטר לא אומרים זכר צדיק לברכה. אומרים עליו שם רשעים ירכב. שרי. למה?
כי אתה הרכבת את העולם, לא צריך כמוך, עשית את העולם רע. אתה עשת מעשים כאלה שגרמו לילדים ליפול מהסמים, אתה עשת מעשים שיגמרו ילדים שאין להם מה לאכול כי אתה הלוות לאבא שלהם בריבית. אתה היית בעל מועדון, אתה היית יחצן, אתה גרמת לבנות ישראל להיות מסוממות, אלכוהוליסטיות, שיכורות. אתה היית עכשיו מישהו שמנה תורה, סגרת בית כנסת, מנת התורה בישראל. אתה חושב שיגידו לך ירבו כמותך בישראל? אתה עשית רע לישראל. אתה מלמד ילדים, אתה מורה בבית ספר, שאתה מלמד ילדים שבאנו מהקוף. מישהו יגיד עליך, יש שימפנזה שירבו כמותך בישראל? אתה יש לך מכון כושר, אתה מאמן שם ילדות. אתה נוגע בהם, מדריך אותם, ואחר כך גם נמצא איתם, ואתה גורם להם שיסתכל, אתה חושב שירבו כמותך בישראל? מי זה רבי עקיבא שאמר לו הקודש קודשים? רבי דוסא בן הרכינס אמר לו, עקיבא שב בני שב, ירבו כמותך בישראל. קהלת כתב טוב שם ישב בן טוב. שב בני שב, ירבו כמותך, אומרת הגמרא, אומרת הגמרא פה ביבמות את זין. הקדוש ברוך הוא רוצה שירבו אנשים טובים בישראל. מי אלה אנשים טובים בישראל? זה אנשים שנתנו לישראל את תורת ישראל. אתה עכשיו הזמנת שיעור תורה, לא רק לנו נשמתים, אבי. אשתך, אתה ואבא פה, ואחותך פה, עושים את השיעור לאמא. אתם אולי עושים, זה הכל של אמא, אין ספק. אבל מה עשיתם בשיעור תורה? תרביתם תורה בישראל. אתם קיימתם להגדיל תורה ולהדיר. סוף כל משנה באבות, שש חלקים, אנחנו אומרים רבי חנניה בן הקשיא. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. יש לי שאלה. אם אני רוצה לחייב אותך, זה טוב או רע? חיוב זה לא טוב. אדם שהוא מרגיש חייב הוא כבר נחנק. אדם שחייב למישהו לא נעים לו. אתה אצלי בחובה. חובה זה לא נעים. אומר הקדוש ברוך הוא לא רצה לחייב. אני לא מחייב אותך. אני לא מחייב אותך, אתה לא במינוס. אני רוצה לזכות אותך. אני רוצה שתגדיל. מה? לזכות את ישראל ולפיכך, מה ירבה להם? תורה ומצוות. תרבה את התורה ומצוות? זה מה שרציתי שתעשה. עכשיו אתם הרבהתם תורה ומצוות. להגדיל מה? תורה ולהדיר. אחרי שאומרים את זה, אומרים קדיש. אז אומר אחד האחרונים, הרב הקדוש מקומרנה אומר, למה להגדיל תורה ולהדיר? קדיש. יעני, אחרי שאומרים להגדיל תורה ולהדיר, אוטומטית, גם בלי להגיד קדיש, אומרים קדיש. אבל רוב אלה שמדברים דברי תורה, מספיק שדיבר קצת דברי תורה, מה רבי חנניה בן הקשיא אומר? להגדיל תורה ולהדיר קדיש. למה הקדיש בא ישר אחרי להגדיל תורה ולהדיר? כי קידוש השם היותר גדול מה שעשה אבי בתוכנית זה להגדיל תורה ולהדיר. אתה קידוש השם גדול? אין דבר יותר גדול מזה. קידשת שם שמיים. אתה רוצה לדעת איפה אתה מקדש יותר שם שמיים? איפה אתה לא רק מקדש, אתה משמח את הקדוש ברוך הוא? שאחד כמוך מגדיל תורה ומאדיר. תחשוב עכשיו, הזמר הכי מפורסם בארץ עושה שיעור תורה אצלו. מקדש שם שמיים? מגדיל תורה ומאדיר? זאת אומרת, יכול להיות החוטא הכי גדול בעולם, מחטיא את הרבים, שברגע אחד מקדש שם שמיים, ועוד לא רק שמקדש, הוא לא רק אומר שמה ישראל, יש לו איזו הופעה, הוא מברך על השתייה. וואלה, זה מקדש שם שמיים. כולם חילונים, באים, אתה יודע, בקושי מתלבשים, רואים זמר בלי כיפה, אומר לך, אחי, תביא לי כיפה. ברוך אתה, השם, אלוקים לעולם, שהכל נהיה בדברות. מה אומרים, אם זה עכשיו בירך שהכל? אולי נתחיל גם לברך, למה? קידש שם שמיים, הגדיל את השם בעולם. איך אני אשתה בלי לברך? אבל הוא עשה בבית שיעור תורה, זה מגדיל תורה ומאדיר. קדיש, קדש אותי. אתה יודע, אדם שהגיע לרמה, הייתי בשיעור אצל קפטן ביתר ירושלים מדן ורד. הוא לא רק שהגדיל תורה ויאדיר, הוא גם קידש שם שמיים. היה אצלי אנדי רם, איתי שכטר. אנשים שאתה רואה, הרבה, אני לא רוצה להגיד, הרבה, אני עכשיו, עדי לאון אוהב תורה. אבל אוהב תורה, כל פעם שיש איזה מישהו צריך להגין על התורה או לענות בשם התורה, לא מעלים איזה רב חרדי. בוא נשמע מה הדילון אומר. מה עשה? מקדש שם שמיים.
אחד כזה שבא לשיעור תורה, הוא גם מגדיל תורה ומאדיר. אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, גם מקדש שם שמיים, גם מגדיל תורה ומאדיר. ואם אתה גם עוסק רק בתורה, מצוות ומטיב עם ישראל, אם אתה בגדר מזכה את הרבים, היה רבי עקיבא מזכה את הרבים, שכולם פחדו לדרוש תורה, מה רבי עקיבא? מה רבי עקיבא אמר? איך אמר לו פפוס אשריך שאתה נתפסת על דברי תורה? אני נתפסתי על דברים בטלים. אמר לו, מה זה דברים בטלים? אתה בזכותך הצלת את כל לודקי, אתה הצלת את כל העיר, כל היהודים נסתרו, בזכותך לא הייתה שואה. אמר לו, כן, אבל אתה נתפסת על זה שלימדת התורה, זה יותר גדול ממני. מי היה רבי עקיבא? מזכה את הרבים? מקדש שם שמיים ברבים? עוסק בתורה ובמצוות ומזכה ומחזק את ישראל ומוכן למות למען הקדוש ברוך הוא. אז אתה גם מקדש שם שמיים, גם מזמין שיעורי תורה ומגדיל תורה ומאדיר, ואתה גם מקיים את התורה ואת המצוות ולא מחטיא את הרבים, ירבו כמותכם בישראל. כבוד הרב, אנחנו, משפחת פרץ, קיבלנו עלינו, ביום מותה של אשתי, שכל השתים צריכות, יש כל אחד עושה שיעור תורה. כל ג' אנחנו עושים, כל אחד מכך על עצמו. אז חייב לתת את הקרדיט בשיעור הזה, כבוד הרב, אשתו של אבי דונה, זה הכל היא עשתה היום זה שינה. אה, כמה כיף לראות משפחה ש... מפרגנים אחד לשני. איזה כיף זה, אני אומר לכם, אני נמצא בהרבה מקומות, אין פרגונים אחד לשני. אצלי, אני לא יודע, אצלי השתבח שמו, השתבח שמו לעד, השתבח שמו, השתבח שמו לעד, אצלי, השתבח שמו, אנחנו אחים, מפרגנים אחד לשני. אין זה דברים כאלה. אחי, שיהיה בריא הרב חן, הוציא ספר על תוכחה, מצוות התוכחה. מביא שם מקורות על מצוות התוכחה. ממש, בן פורת יוסף. כשהוציא את הספר, הרגשתי כאילו אני... כאילו אני יוצא את הספר הזה. שמחה הייתה לי. אני שומע שהוא דרש והיה לו כמות של אנשים, ואנשים אוהבים אותו. אני, יש לי שמחה בלב. מה זה אח שלי? דם שלי. אח שלי סבי, דיברנו על זה בשבת איתו. אח שלי סבי, שאני קראתי מפסוד וכבר זהו, גמרתי את הקריירה, את הסיפור, אני אמרתי, טוב, אם לא, אני לפחות יצא ממנו משהו. הייתי אוכל משחקים שלו, אם מישהו היה רק אומר לו, תקשיב, הייתי... הכוון היה מחכה להחליף צד, היה מפחד, מה קרה לך? אני הכוון, אני הייתי כמו המשוגעים האלה, הייתי רץ עם הכוון, מה קרה לך? אתה, הוא לא היה באופסייד, אמא שלך הייתה באופסייד, אני הבאתי לו את הגשה שלה, מה קרה לך? אני אחי סבי, אמא ויגול, אני הייתי כאילו, אני הייתי בעננים, כאילו אני הבאתי שלו, מה קרה לך? מה זה זה? מה זה? זה אחים זה? דע לך, מי שאחראי לאחדות המשפחה זה אבא ואמא. אתמול הייתי בשיעור בחצור הגלילית, בצפת, אמר לי, אלישע מלכה, אמר לי, הרב, שתדע לך, אמא שלי תמיד שהייתה שומעת שאח כועס עליך, הייתה אומרת, עזוב, הוא לא אשם, מסכן, הוא לא... תמיד הייתה מגשרת, בחיים הוא מסכסכת. למה הקשר הזה בין בעל ואישה? למה הקשר הזה בין אחים? למה יש אחים? דו לכם, זה הרבה אבא ואמא. דיברתי על זה אתמול בשיעור שלי בצפת, הרבה אבא ואמא. איך בונים את נפש הילד? זה חשוב מאוד. מה, אני השתבח שמו, אני לא זז, אני כל מה שקשור ל... ל, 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 ל אחי חן, שיהיה בריא, הרב חן, בקיא בהלכות מאוד, אני כל שאלה, אני מפנה אליו, אני מה, אני בקיא, בן פורת יוסף, מיושע, אתה יודע, אני סופר סתם, בן אדם למד 6 שנים רק ספרות סתם, למד עם הרבנים הגדולים בספרות סתם, אני כל מזוזה, אני איזה הרב חן, לא זה סמינה ושמאלה, קודם כל זה בן בית, זה אח שלי, זה אח שלי, 2, גם זכה, מה, בן אחי סבי, מה, אני צריך משהו, מה, זה, יהיו, אני אהיה ביתך, זה קודם כל שלך. אם האחים לא יפרגנו אחד לשני, לא יפרגנו, מה נשאר בעולם? השתבח שמו, אני תמיד אומר לרמי שזכינו, זכינו. אצלנו האחים, אין דברים כאלה. אין דברים כאלה. וזה חשוב. שיש פרגונים במשפחה, זה חשוב. משפחה שאין בה פרגונים, אני מכיר הרבה אנשים רעים, אוהבים סכסך בין אחים. אוהבים סכסך בין המשפחה, ממציאים סיפורים, ממציאים דברים. ממציאים, לא טוב להם לראות. הרי כולם היום סוכסכים, כולם היום לא טובים, לא... כל אחד, איך פעם אמרתי בשיעור, אבי? היום כל אחד יש לו את החדר שלו, את המחשב שלו, אחים כבר זה לא אחים. אנחנו פעם היינו 3 אחים, ישנים על מיטה אחת, אני, שעובר לידי מישהו, אני בעיניים סגורות יודע להגיד אם זה אחי סבי, לפי ריח הגרביים. אני זוכר, את הריח של הגרביים שלך מריח. אני, ככה גדלנו. גדלנו אחד עם השני, בוא אתה קרא לך. ככה גדלנו. אנחנו היינו 6 וגם הסוף. היום 2 אחים, כל אחד חדר וגם לכלב יש את החדר שלו. אנחנו היינו 8, עם מזגן. כן, כלב עם מזגן.
ויש לו מסך, ערוץ הכלבייה. הפרידו אותנו עם כל השטויות האלה. מה קרה לך, אברהם? אומר רבן יהוידע, למה מוזכר רבי עקיבא שאמר לו רבי דוסא פעמיים שב? למה פעמיים שב? תגיד לו שב בני. למה שב בני שב? אומר רבן יהוידע כותב בגמרא, אומר לו שב על פעם אחד שלמד את התורה. על זה שלמדת אבי, שב. ישיבה זה מנוחה? ישיבה זה מנוחה? למה? יש, אני עכשיו יושב, תראה זה נוח לי. אני מה, אני פנן, אני בכיסא הזה. הלוואי אפשר להביא אותו כל שיעור. ישיבה זה מנוחה, תורג'מן? אה? זה מנוחה. אה? לא, שנכנס, לא רוח הקודש. אה? כי נכנסת, אז הוא אמר, תענה לו, אבי תורג'מן. לא רוח הקודש, אל תבלבל, אני לא מאחרתות אלה שעוצה מיניים. לא, אני לא צועק 25 שנה, היו פיצוצים, פיצוצים. מישהי אמרה לי, אבל מה? לא, אמרתי לו, מה? אם אני אצעק 25 שנה, שיהיה גשם, יהיה בסוף הזה. מה, לא יהיו פיצוצים? אנחנו בעולם של פיצוצים. אבל, אתה יודע, הראו לי סרטון עליו, על 450 טעויות ב-450 שניות. שטויות, זה מביא הרבה פיצוצים. לא משנה. אז שנכנסת, אמר רבי תורג'מן. אז שב, זה מנוחה. עמידה זה מנוחה? יש מישהו אוהב לעמוד? עומד זה עמל. אדם שהוא סבל, הוא יושב או עומד? עומד, הוא הולך. ישיבה זה מנוחה. אדם שאוכל, אסור לאכול בעמידה, יושב, אוכל בישיבה, למה? תנוח. תן לה, שב. כשאתה רוצה ליישב דברים בן אדם, אתה עושה את זה בעמידה, אתה אומר לו, שב. ישיבה מלשון מנוחה. והישיבה הכי קשה זה ללמוד תורה. הגמרא אומרת, הישיבה הכי קשה זה ללמוד תורה. קח בן אדם שעובד 10 שעות בחוץ פועל, שים אותו שעה ללמוד תורה, אומר לך, עזוב, תחזיר אותי ללמוד 12, תחזיר אותי לעבוד 12, זה יותר קל. אז אם למדת תורה וישבת ולמדת, שב בני, על זה שלמדת. זה דבר גדול. השב השני, זה על שלימדת תורה, שזה יותר קשה. אם אתה גם למדת וגם לימדת, שב בני, שב. כמה ערך יש ללומדי התורה ולמלמדיה? עד שממשיכה הגמרא ואומר המהרש"א, הרי כתוב טוב שם משמן טוב, טוב שם משמן טוב, ושם טוב אמרנו מהו, מקיים תורה, מקיים מצוות, מכבד אנשים, תואר המידות, מקדש שם שמיים ברבים, עוזר לאנשים, בעל חסד, בעל דברים טובים, זה שם טוב, זה לא בית, זה לא אוטו, זה תואר המידות, זה מעשים טובים, זה שם, שם טוב, זה משה רבי עקיבא. אומר המהרש"א, ולמה נאמר טוב שם משמן טוב ומיד אחר כך ביום המוות מיום היוולדו? שאם אדם פותח את פיו על אדם עם שם טוב, מקדים את יום מותו, מקדים אותו. כל מי שדיבר על רבי עקיבא, אומרת הגמרא, כל מי שדיבר על רבי עקיבא ניסה לדבר על אברהם, נפגע במקום. מה זה נפגע במקום? הגמרא אומרת, הוא נפגע, משהו נפגע אצלו. למה? כי טוב שם משמן טוב. מה שאומר, יום המוות יום היוולדו. אם תראה אנשים שהזכות שלהם לשבת ללמוד וגם ללמד, ואם תשמע אנשים שעל השב שב שלהם, על השב שלהם דיברו עליהם, הפיצו עליהם, שיקרו עליהם, פתחו עליהם לשון, דבר מרמה, שקר, הכפשה, אומרת הגמרא, ארבעה אין תרופה למכתם. יש ארבעה אנשים בעולם שהקדוש ברוך הוא לא המציא תרופה למכה שלהם. לקורונה יהיה תרופה, לסרטן יהיה תרופה, אבל יש ארבעה אנשים שאין תרופה למכה שלהם. הפוצה פיו, ואפילו במחשבתו, אומר הארי הקדוש, היה לו פגם כלפי יתום, אלמנה, תלמיד חכם וגר צדק, אין תרופה למכה שלו. המשותף לכל הארבעה האלה, שהם אנשים שאין להם ישועה מלבד השם אלוקים. יתום, אין לו אבא או אמא. אפילו אותו מאבא. שם נאמר, הגמרא אומרת, אפילו אותו מאבא, כך ילד בלי אבא. אבל איזה גיל? יתום זה עד גיל 18. כן, יתמות זה עד גיל 18. אלמנה מה היא? כל עוד היא אלמנה. אם היא התחתנה היא כבר לא אלמנה אבי. אלמנה שעזבה את בית הוריה, עזבה את בית אביה ואמא, התחתנה עם בעלה, היא כבר שייכת בו. ברגע שהיא שייכת בו, הוא כל עולמה. הוא השלמות שלה. שהוא נעלם מפה, היא כבר... אין לה אף אחד.
האלמנה היא גם של השם, כמו היתום. האבא שלו, אין לו אבא, יש לו אבא בשמיים. יתום, אין מי שיתמוך בו. אין בו, אני כפר על אבא שלי, כפר על לפני השיעור. דעו לכם, 45 דקות, 50 דקות שיחה, אני ואבא שלי בכניסה לבית. 45 דקות, אבא שלי זה החבר הכי טוב שלי בעולם. אין חבר יותר טוב מאבא שלי. אמרתי, תגיד לי, מה הייתי עושה? אני אומר לו, מה הייתי עושה בלעדיך? אין כמו אבא בעולם. בטוב וברע זה אבא. תחשוב שלא לי אבא, אני הייתי, לא יודע איפה, אני הייתי על צוק, אני לא יודע איפה אני הייתי היום. אפשר כמו, אי אפשר בלי אבא. זה שהיום אין לו אבא, אז שלא ילך לצוק. ילך לצוק להשם. אומר השם, אז יתום אלמנה, גר צדק, מי זה גר צדק? שהוא עזב את, את המקום שהוא בא ממנו, הוא הפך להיות גר. מה זה גר? הוא נהיה מהגרים בישראל. וגר שהפך להיות גר צדק, אבי ואמו כבר לא אבי ואמו. אז הוא נשאר לו, השם יתברך. ותלמיד חכם, או כל אדם, תראו שם את העומק, כל אדם שמתעסק בשב ושב, בשפה שלנו מברך, תלמיד כולל, ישיבה, דרשן, דורש, ומה הוא עושה? הוא מלמד. תראה, אני תמיד אומר, מי שאמר לי פעם, למה אתה אומר גם זה? מה, אם הוא מלמד, מה? אמרתי, צדיק, אם הוא מלמד, הוא גם לומד. יש מלמד בלי לומד? אני כל יום מעביר נושא שיעור אחר, היום יש לי שתי נושאים שאמרתי עליהם, אני יכול לבוא ללמוד, לדבר איתך כל מוד, מי? כל יום עולה נושא אחר, שיעור אחר. בשביל זה מה, צריך ככה לשלוף מהמותן, מה אנחנו... צריך לשבת ללמוד. אז עצם זה שהוא מלמד, ואתה לא מעריך, כי אתה לא מבין שזה שהוא מלמד, הוא גם לומד. אז המדבר על אחד כזה שמלמד ולומד, אין תרופה למכה שלו. זה יקבל מכה שהוא יחפש תרופה, אולי ימצא אותה. ואומר המהרש"א, למה נאמר לרבי עקיבא, ירבו כמותך בישראל? אומר, כי רבי עקיבא היה בן גרים. רבי עקיבא היה בן גרים. מבני בניו של סיסרא, ככה מביאה הגיטין, גיטין ונזיין, מבני בניו של סיסרא היה. ואמר לו רבי עקיבא, תראה אותך, שכאלמן היית. מי זה הרבי עקיבא? אבי פרץ? מי זה הרבי עקיבא? רבי עקיבא היה עובד אצל כלבא סבוע. כלבא סבוע רצה אותו לבת? רצה אותו לבת? אמר לכלבא סבוע לרחל, מה זה בור ועם הארץ זה? מה פתאום? ברגע שגבר יודע שזאת אשתי, מיום יוולדי, כמו דוד שידע על בת שבע וכו', ואתה לוקח לו את הזיווג שלו, הוא נחשב כמו מת. הוא נחשב כמו אלמן. איך אומר רבי נשחי, יש אלמנות חיות. מה זה אלמנה חיה? זה אלמנה שהיא חיה ובעלה לא בעלה. והיא חיה והיא אלמנה. ויש בסוד, בקבלה, שגבר ואישה בסוף לא מתחתנים, והם מהשורש אחד של השני, הם בשורשם שייכים אחד לשני, אז הוא כל החיים מרגיש כאלמן. יש, תהיה לו אישה חדשה, יהיה לה גבר אחר, אבל היא כל החיים תרגיש שהגבר שלי זה לא, זה לא איתי. יש הרבה כזה, יש הרבה מקרים כאלה. אז הרבי עקיבא, שרחל אמרה לו, זה רק אתה, וקל בסבוע רצה לתרפד, אז הוא הרגיש איזשהו אלמנות, הוא אומר, אז לקחו לי את האישה שלי, זאת איתה, איתה אני אצא רבי עקיבא, לא עקיבא בן, בן גרים, איתה אני אצא רבי עקיבא. הוא בן גרים. בן גרים, אמרנו, גר, אלמן, יתום, מה זה יתום? אם אתה כבר התגיירת, אז אבא ואמא הם לא אבא ואמא שלך, כביכול. למרות שזה בן גרים, זה לא, הם כבר עשו גיור. אבל בכל זאת, בכל זאת, למה לא מוזכר את השמות? למה לא מוזכר מה היה מעשם? כי מה שרבי עקיבא היה, זה היה עם מידות טובות, מצד אבא ואמא, אבל בלי תורה. ובזמן שהוא נכנס ללמוד תורה, הוא התחיל לשבת עליה. ואחרי שהוא ישב עליה, הוא גם לימד תורה. זה שב שני. אז בעצם מי זה רבי עקיבא? רבי עקיבא גם גר, גם יתום, גם אלמן, גם תלמיד חכם דורש ודרשן. ואמר לו, ירבו כמותך בישראל, שהלוואי היה יוצא בישראל, זרע כמוך ולא מהגרים. ואנחנו על אחת כמה וכמה, אנחנו יהודים טובים, משתבח שמו. מזרע הקודש, מרחם אמא קדושה. זכינו לשבת ללמוד וללמד, לשמוע ולזכות את הרבים,
זכינו לקדש שם שמיים ברבים, להיות מוכנים למות למען השם? אומר המהרש"א ומסיים, הוא גדול מהם, אותו האיש. בדור שלנו, אבי פרץ, ואשתך היקרה, אבא שלך רבי אהרון, וכל מי שיושב כאן במשפחה, אתם רוצים לדעת מי גדול בדור? מי שמקיים תורה, אוהב תורה, עובד על מידותיו, חוזר, מחזיר בתשובה, זועק את זעקת השם, לא מפחד להיות כאבותינו שזעזעו עולם, כי כל מי שזעזע בסוף החזיר. משה שעבר את הלוחות, עם ישראל התקדש, חזר בתשובה. פנחס שם את זמרי, עם ישראל התקדש, חזר בתשובה. דוד המלך פירק את גוליית, עם ישראל מר, מה למד, קידוש שם שמיים ועזות לקדושה. אברהם ששיבר את העבודה זרה של תרח, החזיר את אבא שלו בתשובה, ושתי דורות שלמים בתשובה. זעזעת? היית שונה, קידשת שם שמיים? אתה רבי עקיבא. אתה טוב שם משמן טוב. טוב יום אותך מיום יוולדך. רבי עקיבא לא נולד צדיק, אבל הוא נפטר בגיל 120 שנה. ביום המיטה שכולנו מאחלים אחד לשני פה, עד 120. נפטר בגיל 120. כי היה בו תואר המידות, היה בו צניעות, והייתה בו ענווה, כמו שכתוב על המצבה של אמא שלך ואשתך. איך השיעור הזה בא לנו היום בול? רבי עקיבא זכה לראות את הטיפת מים שיורדת, שעושה חוב הסלע. עוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה. עשו תמות שירד 4 טיפות, 4 מיליארד טיפות. הוא זכה לראות את הטיפה שנהיה חוב. זה השיעור שרציתי לגעת פה אצלכם, אבי. חבר. אין מקרה בעולם. אין מקרה בעולם. שעה לפני שבוד הרבה, אני שמעתי את כל הסיפור הזה עם העוכר ישראל, אסור להגיד שמור בקור, אבל אני אגיד אותו פעם אחת, סטפן וכל זה, אמרתי, אני רוצה לחזק את הרב. והרב מתוך הכרת הטוב, כל כך אמר דברים בשבח בני, קודם כל תודה רבה. אבל אין מקרה כמה הנשמות שלנו רובות, רובות ואוהבות. לא, אבל תשמע את המילים שאני אמרתי. אין בעיה, אני רוצה לשמוע, רק לפני שתגיד ואני אסיים. אני רוצה להגיד לך פה קבל עם ועדה. שתמיד שאני מחמיא לאיזה גבר בשיעור, או לאיזה אישה בשיעור, שאני כמו אחותי, אני תמיד אומר, תמיד יש לך תמרה שבזכותה את מי שאת. כשאני חמאתי פה לאבי פרץ, בי יעידו השמיים. שמה שאמרתי על אבי, אמרתי את זה לעילוי נשמת האימא שלו. אבל אני לא רוצה שתשכח דבר אחד ואל תשכח אותו. כל מה שאמרתי על אבי, אני ואבי יודעים. שאמרתי את זה על אבא שלו. כי בלי אבא שלו, זה לא אבי. התפוח לא סתם יושב קרוב אליך. הוא לא נפל רחוק מעץ. אני בהתרגשות רבה מאוד, כי עכשיו אני, לפני שאני אשמע שאני רוצה להגיד, אותם מילים שאתה אמרת, אני אמרתי עליך. עליי? כן, לך תביא איך זה, לא תביא, אני אשמע את זה. אני אמרתי לך לפני שאני נכנסתי, נכון? שלא תגיד שהכנתי את זה תוך כדי הקלטה. אני אשמע, הנה בבקשה, הנה. הרב רונן שאול, מורנו רבנו בעטרת לראשנו. עליך נאמר, מקדש שם שמיים ברבים. עלה והצלח בדרכך, וברכת השם עליך. משפחת פרץ אוהבים אותך. את פועלך, התנהגותך מופתי, לתפארת עם ישראל. תבורך מפי עליון, אמן. ככתוב בתהילים, פרק כ' ד', יישא ברכה מאת אדוני וצדקה מאלוהי ישועו. זה מכל הלב, מודה לך. משפחת פרץ, רבי אהרון. שרק נזמין אותך לראות שהורים... רבי אברהם פרץ. אני כל כך אוהב את הפרצים, שיש לי הרבה פרץ שאני אוהב. יש לי גם משפחת פרץ בלוס אנג'לס. יוסי, ליאו וכל החבר'ה שם המדהימים שלי. באמת, אושרי, אדיר, סגי, ערן, וכל החבר'ה הטובים שם. אני כל כך מחובר למשפחת פרץ, שאני מודה על עוד משפחת פרץ שהקדוש ברוך הוא זיכה אותי להכיר, לאהוב, וחשבתי לבוא קצת לרגש, קצתי מרוגש. חשבתי לבוא לחזק, קצתי מחוזק. אני אוהב אותך. בדרך שלך, הדרך שלך טובה. תודה, מותק. אני יכול להגיד לך שאנחנו שומעים את השיעורים שלך, וזה מחזק אותנו. תודה רבה. ותמשיך לתת בראש, ומי שצריך להבין את המסר יבין. העם איתך ואוהבים אותך. תודה רבה. זה הכי חשוב. אין לי מה להוסיף, באמת, אני נותרתי ללא מילים.
ואתה יודע מה, עדיף שאני לא אגיד, כי כל המוסיף גורע. אני אוהב אתכם. תודה על הזמנת השיעור. שכל השיעור הזה יהיה לרפואתכם, והצלחתכם וישועתכם. בין אלה שכאן, בין אלה שצופים כרגע בשיעור, אני מודה לכם על מי שאתם בשבילי, בשביל הארגון שלי. בשביל הנשמה והנפש שלי אחרי השיעור הזה במיוחד. הלוואי שירבו כמותכם וכמו כל אלה שמזמינים ותומכים בארגון הזה, כדי שנמשיך לזכות את הרבים ולהגדיל תורה ולהדיר. ברוכים תהיו מי ייתן כמוכם ירבו וירבו כמותכם בישראל, שתומכים תמכין דאורייתא בתורה ובקדושה ובעזות הקדושה, שותפים לזעזע את העם, כי העם הזה, כמו שאמרה אחת הצדיקות, העם הזה צריך להזמין לו אמבולנס, כי אנחנו איבדנו הכרה. אנחנו באמת צריכים הזמנה של אמבולנס. כולם פה צריכים אמבולנסים. כי אנחנו בדור ש... תזמינו לי אמבולנס. איבדנו הכרה. איבדנו בושה. איבדנו ערך. כי איבדנו תורה. לאשריכם שבזכותכם יש דברי תורה. את המנגינה הזאת לא נפסיק. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, 052-977-1033. אברהם סבתו. אילן שלנו, 054-556-6028, או לארגון 050-632-2263. משפחת פרץ, ברוכים תהיו. הבאתי פה קופות צדקה שהוצאנו. אם יש לכם עסק, בית שאתם רוצים לשים בו, שבעזרת השם, הקופה הזאת, באהבה ענקית וגדולה מאיתנו, שבעזרת השם, תמיד חלקנו יהיה מתוך הנותנים ולא מן המקבלים, מתוך עושי צדקה ותוך מרבים תורה ומאדירים. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך יבא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.